שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. ברוכים הבאים לפרק 2500, שבו אני הולך לעשות משהו עם זה. נראה לי בפרק 2000 ציירתי את הדברים האלה. זהו, מספיק 500 סרטונים, לא צריך יותר. ילדים צופים בסרטונים האלה ורואים את הציורים הלא חינוכיים האלה. מה את מחייכת? גם את זה להוריד, זה יפה. זה מפרק 1000, תלוי פה. שחר על בפרק 400 צבעתי את הקיר בכחול. עשיתי סקר בסרטון 399, שאלתי את הצופים באיזה צבע לצבוע את הקיר, וכל אחד נתן הצעות, והכי הרבה אמרו כחול, אז צבעתי בפרק 400 בכחול. בפרק 0 לבשתי חולצה עם ביתר ואז הדבקתי את הסמל פה. זה היה בפרק 0, ומאז הסמל של ביתר, 2500 סרטונים מופיע פה.
נרצח באכזריות מישהו שמתכופף באמבטיה להוריד את הסבון, להרים את הסבון, חיפושית בסלון שמחייכת, עטב ולימון עם פטמן. אוי, בחיים לא שפשפתי כל כך הרבה. כולם יודעים שזה שקר. עטב שלי ערב חג, ישבנו כולם, ארוחה משפחתית. הרחק בסלון, עוננה חיפושית. פתאום בשפחתל זה כמו מרית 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 זה שפחתל של שניצל. עכשיו בסרטונים הבאים הצופים יגידו, מה זה, לאן נעלם כל האחרה? אז תפנו אותם לפרק 2500. אם מישהו ירשום, מה זה, לאן נעלם הדברים על הקיר, הציורים האלה? אז תגיד לו, תראה פרק 2500. סרטון 2500 לספק הסברים.
לא, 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 לא. נשמתי, נשמתי את כל האבק הזה. עכשיו יהיה מצחיק אם אני אשים מסכה ואני אגיד, אסור לנשום את הקיר. אתה לא הולך לשום מקום. נתראה בפרק 2501.